תראו, אני הולך לשבת בתוך פרארי. למאי קניתי לו את האוטו לטיול בר מצווה. לטיול בר מצווה של מאי. אנחנו עכשיו יוצאים לנסיעת מבחן על כביש 6. אל תיגע בכלום רע. פאק, איזה אוטו. תראו, הנה פרארי. אני יושב בתוך פרארי. 599. זה ההגה. וואו. איזה פרארי. וואו. פאק. איזה פרארי. אני יושב בפרארי.